המלחמה האחרונה של האנושות החלה. זו מלחמה לא מוכרזת. Wrapped up your present. Perfect timing because I'm not in the house. Yeah. Birdie's presents got wrapped. My presents. Not yours. Whoa. This is definitely the worst storm we've had here so far, isn't it? Oh my goodness, this is the worst thing ever. Poppy got a bit scared, look. I can't even imagine. האם אתה יכול לצפות בתמונות האלה איך אנשים מתים? איך ילדים לכודים מתחת לאדמה בגלל סופות טורנדו? איך יום ולילה נרסים בתים יחד עם אנשים? אתה תשב ותסתכל ברגוע? האם אתה פחדן או גיבור? תענה לעצמך בכנות על השאלה הזו. הרי היום אתה מסתכל על התמונות האלה מהמסך. יגיע הרגע שבו נהפוך כולנו למשתתפי בארמגדון הזה. האם היום לא נפעול כחזית מאוחדת נגד אויב משותף? האויב לא בפתח. האויב כבר בבית שלנו. הוא תוקף, מתקרב, מענה והורג אותנו. ואנחנו אפילו לא מתנגדים. The sounds that I was hearing was like a war zone. People crying and begging for help. I don't know who's watching. We got hit by a hurricane. I'm at work in Mayfield. And we are trapped. Please, y'all, get us some help. Where were the babies? Right here. One was in this arm and one was in this arm. I never saw my three-year-old because my face couldn't turn that way, but I did see the baby, and he cried, and then he just stopped. So at that time, I thought he was sick. Oh, God, he wasn't. I never heard my three-year-old say anything. Did Jalil die in your arms? Did. ברביעי לדצמבר 2021, בכנס בינלאומי, משבר גלובלי, זמן לאמת. אנשים ישמיעו את האמת על האויב המשותף של כל האנושות. הוא מטביע, שורף, הורס את השטחים והבתים שלנו. הוא הורג אותנו. בינתיים, משתפי הפעולה מסייעים לאויב. ומשקרים לנו, מסתירים את האמת על האקלים. אנו,
אנשי כדור הארץ כולו זקוקים כעת דחוף להתגייס, לאחד את כל הכוחות האנושיות על מנת להתנגד לאויב האנושות בחזית מאוחדת ולהגן על ביתנו ועל חיי היקרינו. לנו, בני האדם, אין על מי לסמוך מלבד עצמנו. כבר פנינו לפוליטיקאים ולמפורסמים בבקשה רק לנום בכנס ולקרוא לאנושות לאיחוד גלובלי למען הצלת הציוויליזציה כולה, כולל את חייהם וחיי צאצאיהם. רק מעטים הגיבו, לשאר לא אכפת. אלינו אותם לדרגות גיבורים וכמעט אלים למחצה, אבל הם התגלו כסתם אגואיסטים, אדישים לגורלם של אנשים, משתפי פעולה ובוגדי האנושות. הם מקווים שהאויב האנושי המשותף ירחם עליהם, אבל הם טועים. האויב האכזר הזה לא לוקח שבויים. יותר מכך, פחדנים ובוגדים. הוא מתכוון להרס המוחלט של האנושות כולה. אנו מאמינים שהאחריות למותו של כל אדם במלחמת האקלים הלא מוכרזת הזו נגד האנושות מוטלת על כל מי שאינו פעיל, ויותר מכך משחק לצד האויב. משתפי פעולה, שודדים ובוגדים חייבים להיות אחראים למותו של כל אדם במלחמה הלא מוכרזת הזו נגד האנושות. ב-7 במאי 2022 התקיים הצד החשוב מהבחינה האסטרטגית לקראת הניצחון על האויב המשותף. עלינו לשחרר את מלוא הכוח של הפוטנציאל שלנו על האויב. פורום בינלאומי, משבר גלובלי, אנחנו אנשים, אנחנו רוצים לחיות. אנחנו כבר לא פונים למפורסמים או לפוליטיקאים. מספיק לבזבז זמן. אף אחד לא יעזור לנו. לא רמבו, לא טרמינטור, ולא גיבורי על אחרים מהמסך. אנחנו פונים לאנשים. האם בין המפורסמים ופוליטיקאים יש אנשים? אז הם בעצם הצטרפו אלינו. כי הם אנשים. הגיע הזמן לגיבורים, והגיבור האמיתי הוא אתה. זה שמביא את האמת לעולם, זה שחושף את האויב, ומגייס את כוחות האנושות לאגרוף אחת עבור האויב. בזמן הנוכחי, אלו הן הפעולות האסטרטגיות, הטקטיות, וגבורה אמיתית של כל אחד מאיתנו. בשם הצלת האנושות כולה, בשם הצלת העולם שלנו. כיום אנשים רבים מתנהגים כמו פחדנים, מסתתרים מהפחד. אבל אין טעם להסתתר מפני אויב שישמיד לא רק את האנשים, אלא גם את הפלנטה שלנו. לנו, האנושות, יש רק דרך אחת לצאת, לקום מהברכיים ולהתנגד לאויב. אבל האויב הוא כל כך גלובלי, שאנו נוכל לנצח אותו רק עם כל הציוויליזציה. הזמן עכשיו יקר מתמיד. מדי יום יש לנו הפסדים עצומים. אנו מאבדים את השטחים שלנו, את ביתנו ואת חיי יקרינו. חיוני לנו לקום מהברכיים ולהתחיל לפעול. צריך לפעול היום, ממש עכשיו, כדי שלכולנו יהיה מחר. לכן, אנו מזמינים את כל האנשים הישרים ולא אדישים
בשביעי במאי 2022, לפורום הבינלאומי משבר גלובלי, אנחנו אנשים, אנחנו רוצים לחיות. מדענים ומומחים, האם אתם מוכנים להגיד אמת? תצטרפו אלינו. עדי ראייה של אסונות האקלים, אסונות הסביבה, תצטרפו אלינו. מי שיודע בפועל על זוועות הפורמט הצרכני, על עבדות אנושית, על בעיות של פליטים, על איך מסתירים שקרים, צרו איתנו קשר. מי אם לא אתם תגידו את האמת? נוכל לשרוד רק אם נתאחד. רק חברה יוצרת יכולה לאחד אותנו. כולנו יודעים שהפורמט הצרכני רק מפריד בינינו ומנצל אותנו. עכשיו, יותר מתמיד, עלינו לומר את האמת. אחרת אולי, מחר לא יהיה לכולנו. כעת, אנו פונים אף ורק אליך. האם אתה בן אדם? האם אתה גיבור ומוכן לפעול בשם החיים של האנושות כולה? תודיע לכל מי שאתה יכול, שהישרדות של כולנו ושל הפלנטה שלנו תלויה בכל אחד מאיתנו. האם אכפת לך? האם אתה לוחם? אדם אמיתי? תודיע. שלח לכולם את הסרטון הזה. דבר על החברה יוצרת. תהיה בשורת הגיבורים, אלו שנמצאים כעת בחזית. זו המטרה המשותפת שלנו. אני פונה לכל מי שלמרות הפורמט הצרכני עדיין מרגיש בתוכו אנושיות, מצפון וכבוד. הקרב הגדול ביותר בהיסטוריה של האנושות עוד לפנינו. עלינו להציל את עולמנו מהאובדן הבלתי נמנע. מעשיך האלמותיים של היום יהיו בלבבות צאצאיך לנצח. יחד נשמור על הפלנטה שלנו. יחד נביס את האויב, חסר נשמה, שאנו שונאים. מאוחדים נתגבר. הניצחון יהיה שלנו. 7 במאי 2022, שידור מקוון באלפי ערוצים, עם תרגום סימולטני ל-100 שפות. איתך, האמת תשמע במרץ מחודש. אם אתה גיבור אמיתי, אז אתה איתנו. פורום הבינלאומי. משבר גלובלי. אנחנו אנשים. אנחנו רוצים לחיות.